טוב, היי כולם, אני שי, זה תומר עוזר פריאנטה, ואנחנו שמיניסטים מפסול בוער. אנחנו הולכים לדבר איתכם על פסולת רדיואקטיבית. טוב, אז בעצם כשאתם חושבים על פסולת רדיואקטיבית, הדבר הראשון שאנחנו חושבים עליו זה בעצם דברים כאלה מגניבים, כמו קריפטונייט של סופרמן, או פצצות אטום. אבל יש בעצם רדיואקטיבית גם בדברים פשוטים יותר, כמו תרופות, ודברים כמו בטיפולים רפואיים, בדיקות שיניים, MRI, דברים כאלה. אז עכשיו גם אתה יכול לחשוב מאיפה באה הקרינה. קרינה בעצם, 80% ממנה זה קרינה טבעית. זה מהאדמה, מהשמש, מהמים, ורק 20% זה מעשה על ידי אדם. כלומר, רפואה, מפצצות אטום, ומספר דברים האלה. וגם בדברים ימיומיים כמו טלוויזיה וגלי עשן. עכשיו נדבר על מהי רדיואקטיביות. רדיואקטיביות היא פליטה ספונטנית של חלקיקים מגרעין של אטום לא יציב, זאת אומרת גרעינים גדולים יחסית שבתוכם הדחייה הגדולה, אז הם מתפרקים ומה שיוצא מהם זו הקרינה הרדיואקטיבית. טוב, שנייה נפיק את הסרטון. לא חשוב, נוותר על הסרטון. בעצם הרבה ממנו למדנו בבית ספר קרינת אלפא, בטא, גמא, ומשהו שרואים פה בגרף זה שקרינה אף פעם לא נעלמת. היא יורדת כל פעם, אבל היא לא נעלמת כי אף פעם לא מגיעה לאפס. הנה. פסולת רדיואקטיבית זה כל חומר רדיואקטיבי שאין בו שימוש. זאת אומרת, כל חומרים שהשתמשו בהם לניסויים, כל דבר שבא במגע עם חומר רדיואקטיבי הוא גם פסולת רדיואקטיבית. כל החומרים היותר רדיואקטיביים, הדרך להיפטר מפסולת רדיואקטיבית היא הטמנה. מטמינים את החומרים הרדיואקטיביים עמוק באדמה או בתוך הים, במטרה להרחיק אותם ממי תהום ומבני אדם. החומרים היותר רדיואקטיביים נטמנים עמוק יותר באדמה, והפחות עודקית מיותר קוראים לדבר. אוקיי, אז למה בעצם חשוב להטמין חומרים רדיואקטיביים, פסולת רדיואקטיבית? בעצם בפסולת רדיואקטיבית יש הרבה נזקים שהיא יכולה לעשות. נגיד לבני אדם, היא כאילו חומרים רדיואקטיביים מגינה נמוכה, רק יעברו כמה תאים בגוף, שהגוף גם יכול להתמודד עם זה לבד וליצור תאים חדשים. אבל בכמות גדולה של רדיואקטיביות, אז הגוף לא יוכל להתמודד עם זה, וזה ייצור תאים סרטניים, נגיד ככה יש סרטן, בחלק מהמקרים. וזה בעצם קצת על רדיואקטיביות, על פסולת רדיואקטיבית. טוב, תודה רבה על ההקשבה, מקווים שלמדתם משהו חדש, וזהו.